Bonjour Shimon. Bonjour. Shalom. Shimon, Erigata Alepo. קודם כל זה התחיל שביקשו ממני לבוא לדובאי לפתוח קטרינג. קטרינג כשר, היחידי בדובאי. ובקטרינג התחלנו לעשות שבתות. שבתות כשרות למהדרין במלון אדרס מרינה. ואז ראינו שכולם אוהבים את האוכל בשבת, ואז החלטנו לפתוח מסעדה, שאנשים יוכלו לאכול גם במשך היום ובערב, לבוא במסעדה, ליהנות, כמו שאתם רואים פה, את כל הצורות שלנו, את כל המאכלים. זה אוכל ישראלי, אוכל מרוקאי? אנחנו מסעדת גריל ישראלית, יש פה את כל הגריל הישראלי, עם מבחר סלטים של הבית. יש פה מבחר של בשרים, אם זה בשיפודים, אם זה בסטייקים, ויש לנו מנות היום שיהיה גם מנות בית, כמו קוסקוס, כמו דג חריימה, דגים מרוקאים, יהיה בישולים מדי יום יומיים. Alors on va goûter tous ces plats maintenant, בתיאבון. כן, בון אפטיט.